Yes, יצאנו. מעולה. עמידה בינונית, עמידת רוחב האגן, בטן בפנים. לאסוף בטן, להוציא חזה החוצה, לקחת אוויר. לעלות על קצות הבעונות, להתארך. ולרדת סקווט קליל, גב ארוך. לעלות למעלה, להתיישר על קצות הבעונות. ולרדת חזרה לסקווט. תמשיכו עוד חמש, עוד ארבע, עוד שלוש, שתיים אחרונים, עוד אחד, למעלה, להניח עקיבים לרצפה, לפתוח ידיים, להתקפל בגב ישר, להגל גב, לשחרר ידיים, ורול אפ, לעלות למעלה. להרים ידיים, לעלות על קצות הבעונות. ידיים נפתחות, עקיבים יורדים, גב שטוח להתקפל. יש. לשחרר ידיים, להגל גב, רול אפ, ועלייה על קצות הבעונות. עוד פעם, ידיים נפתחות, ידיים יורדות. ולמעלה חוליה, חוליה להתארך, להתיישר. יש לנו את עוד אחד אחרון. להרים ידיים. מצוין, תפסקו רגליים רחב יותר מרוחב האגש. להעביר משקל גוף על רגל ימין, ידיים קדימה. ולפנות ימינה, לעבור ללנץ'. מלנץ', תעברו לפלנק, רגליים רוחב האגש. לדחוף אחורה ולמעלה דאון דוג. מצוין, רגל רגל, תתקרבו לידיים לנסות להצמיד עקיבים לרצפה ובגב עגול לעלות למעלה לעגל גב, לרדת חזרה כופפו ברכיים קצת רגל רגל, לחזור לפלנק לעלות לדאון דוג לנשוף שתי ברכיים קצת כפופות, לקחת את רגל ימין קדימה, לחזור ללנץ' ולעלות חזרה למעלה, ידיים גבוהות, פיסוק רחב. אותו צד, ברך ימין מתקפלת, ידיים לפנינו. הגוף מסתובב ימינה, עקב השמאלי מתרומם. ידיים יורדות למטה, רגל זזה אחורה פלנק. משאיפה דאון דוג. ורגל רגל, בואו נלך קדימה לידיים. למעלה לעלות, לאט לאט לאט, להתארך. ולמטה לרדת. ברכיים קצת כפופות גב ישר, מעבר לפלנק, רגל רגל. ודאון דוג נשיפה. עוד פעם, כופפו ברכיים, זנב גבוה, רגל ימין, בין כפות הידיים לנץ'. ידיים לפנים, ולחזור חזרה לעלות למעלה. עוד פעמיים, אותו צד, ימין מתקפלת, גוף מתארך קדימה. גוף מסתובב ימינה, עקב השמאלי עולה. ידיים למטה, רגל לאחור פלנק. תוציאו אוויר, תאספו בטן דאון דוג. רגל רגל, הולכים קדימה. סנטר פנימה, צוואר משוחרר. שאיפה דרך אף, לעלות, רולה. נשאיפה, רולה, ולמטה. ברכיים כפופות, רגל רגל אחורה פלנק. נשאיפה, דאון דוג. ברכיים מתקפלות, כף רגל ימין בין כפות הידיים. ידיים מתוחות. עקב השמאלי נדבק לרצפה, לעלות למעלה. הנה, פעם האחרונה, פעם הרביעית, לצד ימין. להסתובב לנץ'. ידיים למטה ופלנק, רגל זזה אחורה. נשאיפה דאון דוג.
תתקדמו רגל רגל לידיים. שאיפה להתיישר עולה. שאיפה לרדת. לקפל ברכיים רגל רגל אחורה. דאון דוג, הגל מעוביל. ברכיים רכות, כף רגל ימין בין כפות הידיים, פיסוק רחב. ידיים לפנים, לעלות למעלה, לחזור. מצוין. ולעגל גב, roll down ו-roll up, רק פעם אחת. לחזור חזרה למעלה. מצוין. בואו נחליף צד, בערך שמאל לקפוץ. גוף מסתובב שמאלה לנץ' וידיים יורדות למטה. פלנק, לקחת את אוויר בית השלוחה גב שטוח. ונשאיפה דאון דוג. ועולה רגל רגל להתקדם על ידיים. ולקחת את אוויר עולה, עלייה חוליה חוליה למעלה. בטן מתכווצת, חוצרים אוויר דרך הלבדים. ידיים ארוכות, עקב ימין נדבק לרצפה, עולים למעלה. והם ממשיכים. פלאק ודאון דוג. רגל רגל מתקדמים. עולים רולאפ, חוליה חוליה. לוקחים אוויר. מוציאים אוויר, יורדים. ברכיים כפופות, גב ישר. פלנק, ארוך ומתוח. ודאון דוג, סנטר פנימה. רגל שמאל, לנץ'. פעמה האחרונה. פלנק. ודאון דוג. הליכה קדימה, לנסות להדביק עקיבים לרצפה, להרגיש את המתיחה בירך האחורית. למטה, ברכיים רכות, מעבר לפלנק. פעם האחרונה את הדאון דוג, ולנץ' מרגל שמאל. לעלות למעלה, לעגל גב, roll down. רול אפ, לחזור חזרה, להרים ידיים. הכפות רגליים קצת יותר החוץ, ידיים אל כתפיים. בואו נכפוף את שתי ברכיים פלי. ולחזור חזרה, ידיים נפתחות ועולות. ידיים בהצלבה, יורדות לכתפיים, פלי. עוד פעם, ידיים נפתחות, עולות עד מעל הראש. הברכיים והירכיים פתוחים החוץ. מעולה. הבטן שטוחה ואסופה בפנים. בעוד ארבע חזרות אנחנו נוסיף את עוד תנועה אחת לתוך פליה. עוד שלוש, משקל גוף על חלק החיצוני של כפות הרגליים. שתיים אחרונים. עוד אחד, תישארו למטה, רק תפתחו ידיים אל הצדדים, ידיים מתוחות ומאוד חזקות, ישבן בקו הברכיים. כל הגוף מתאר.
מתארך ימינה ומתקרב לרגל ימין בלי להתאפק, לחזור לאמצע ולעלות ממעלה, ידיים בהצלבה לרדת בליה, ידיים נפתחות, עוד פעם צעד ימין, להוציא אוויר, להתארך, לחזור ולעלות ממעלה, להצליב ידיים, יש לנו עוד שתיים לאותו צעד, ידיים מוחזקות, אחד אחרון. And if you want to read my mind, just go. שערו למעלה, להגל גז, roll down לנוע. I'm so depressed. ורול אפ, לחזור חזרה, ידיים מתרוממות. ידיים בהצלבה, לרדת פליה. לפתוח ידיים, ועכשיו אל צד השמאלי. להתארך, להתקרב לירך השמאלי. לחזור לאמצע ולעלות למעלה. עוד שלוש פעמים, תוציאו אוויר, רדו, תפתחו ידיים. עוד נשיפה, שאיפה ולחזור למעלה. שתיים אחרונים, ננשוף. לקחת אוויר, לפתוח ידיים. ננשוף, להתארך. לקחת אוויר ולעלות למעלה. עוד אחד כזה לרדת. להתארך שמאלה ורול דאון לעגל גב. אנחנו עוד לא סיימנו כאן, יש לנו עוד המשך. לעלות, להרים ידיים, בואו נחזור לפליה, ידיים שובות, כפות ידיים שופרות על כתפיים, להעביר משקל גוף על רגל ימין, לפתוח ידיים, לנתק את שמאל, לחזור חזרה לפליה, ידיים בהצלבה. ואל צד השני, להוציא אוויר, לעלות, להתארך. לחזור חזרה, ולהמשיך. למעלה, לרדת. צד שני, למשוף. הרגל המתרוממת מתוחה, הירך מכווצת. מעולה, רגל למעלה. עוד אחד לכל רגל. פעם האחרונה, לרדת לפליה, להישאר. ידיים נפתחות, מצוין, ובואו נתקפל ימינה, הגוף מתקפל ולחזור חזרה לאמצע, שמאלה, עוד פעם, ימינה, מרפיקים רכים, שמאלה, יהיה לנו כאן עוד שינוי אחד קטן, להתקפל, לעשות סיבוב גוף, לעלות למעלה. יש, לרדת לפליה. בואו נתקפל ימינה. הגוף יורד למטה, עובר אל צד השמאלי ולעלות. להתיישב, ידיים לצדדים, טיפול אל שמאל, יד ימין על הראש. ותמשיכו ירידה עד למטה, גב עגול. ואני מעלה לעלות. מעולה. אגן, בלי ידיים נפתחות. אל צד ימין. למטה לשחרר. שמאלה ולמעלה. לחזור לרדת. צד שמאל. יש לנו עוד אחד לכל צד. להתיישב, ברכיים פתוחות. ימינה, למטה, שמאלה, למעלה, בפעם האחרונה לרדת, צד שמאל, למטה, ימינה, למעלה,
מציעה לשחרר קצת את כל הגוף ולהתקפל לרגל. מצוין. לחזור חזרה. יפה מאוד. עוד פעם אחת כזאת. נימטה להגל, לשחרר. ולמעלה לחזור. מצוין. בואו נצמיד את הרגליים. בקפיצה אחת עדינה. ידיים גבוהות, ואנחנו נתחיל להתיישב, הגוף ישר ישר, בלי להתקפל קדימה. אנחנו יורדים, מזיזים אגן אחורה. בלי לנתק עקיבים. לחזור, ולשחרר ידיים. עוד פעם, ידיים עולות שאיפה. הרגליים צמודות אחד לשנייה, גם ברכיים, גם כפות הרגליים, ולהתיישב, לרדת. בטן אסופה בפנים. לחזור חזרה. מצוין. ושוב, אוויר. רגליים ממש דבוקות, אחד לשנייה, ברך לוחצת לברך. עוד אחד ועוד שינוי. לעלות, לשחרר ידיים. יופי. רגל ימין. זזה קצת אחורה, ברך שמאל, טיפה כפופה. אנחנו מתקפלים. אגן זז אחורה, גוף יורד למטה. הרגל התומכת קצת כפופה, הרגל עליונה עולה עוד יותר. ומתקדמים יד יד עד לפלנק, משאירים את רגל ימין באוויר. גוף מתארך. חוזרים חזרה אחורה, יד יד, מתקרבים לרגל התומכת. רגל ימין לתקרה. ולאט לאט משתדלים לעלות, משאירים את הרגל באוויר. ידיים עולות למעלה, רגל נשארת אחורה. והכל מחדש, שמאל קצת מתקפלת, ימין מתרוממת, אגן זז אחורה, גב מתארך. רגל עולה עוד יותר, יד יד, תתחילו להתקדם לפלנק. ולחזור אחורה. ולאט לאט לעלות למעלה, להרים ידיים, להניח רגל. עוד פעמיים לאותו צד. לאט לאט להתקפל, בטן בפנים. רגע, אני באתי לראות את כולם פה. מצוין, להגיע לפלנק. ולחזור חזרה לאט, לא למהר. אחד אחרון נשאר. אחד אחרון. הכי יפה שאפשר. לא לשכוח לשמור על בטן מאוד מאוד חזקה בפנים. עולים, חוזרים. מתאוששים למעלה. מצוין, roll down, לעגל גב. עכשיו roll up לעלות, ידיים משוחררות, ובסוף לעשות שני סיבובי ידיים אחורה. roll down, שתי ידיים עולות, נסגרות פנימה, להתקפל. roll up, עלייה מאוד עדינה למעלה. ובסוף, יד יד, שני סיבובי אחורה. שכמות קרובות. הכל מחדש, שתי ידיים, ולעגל גב. לחזור חזרה למעלה. יד יד. החזה קצת נפתח, קצת מסתובב יחד עם ידיים. פעם האחרונה, שתי ידיים. Girl, you need to let me rest. I'm sorry if I'm
Hello. Sorry. Yeah, obsessed with you. מצוין, רגל שמאל זזה אחורה. אנחנו חוזרים לסיבוב הקודם. דרך ימין קצת מתקפלת. ואנחנו יורדים. מתקדמים יד יד, מחפשים את הפלנק. ידיים מתחת לכתפיים, גב שטוח. וחוזרים חזרה אחורה. מתחילים לעלות למעלה, ידיים לפנינו. וממשיכים עוד שלוש פעמים. מתקפלים, ישבה אחורה. מתקדמים, פלנק. וחוזרים. לאט עונים. עוד שתי חזרות, לרדת, לנשוף ולהתקדם יד יד, למצוא את הפלנק יופי, לחזור חזרות נשאר לנו עוד אחד אחרון לרדת ולחזור, לעלות למעלה יופי, שאיפה, רגליים צמודות, כן, שאיפה, roll down, roll up, ותראו עכשיו את הידיים, ידיים זזות קצת אחורה, כתפיים נפתחות, ו-roll down, שתי ידיים יורדות למטה, סנטר צמוד לחזה. לעלות למעלה, להתחיל להזיז ידיים אחורה, לפתוח את הכתפיים, קצת להתקפל אחורה ולהרים ידיים. עוד פעמיים, לרדת. לדחוף הכלים לרצפה, להתחיל לעלות, להתיישר, להתערב. פעם אחת אחרונה. ולרדת למטה. בואו נצמיד את הברכיים לרצפה. יופי. תגיעו לעמידת שש. מכאן, רגליים פלקס. תנתקו ברכיים מרצפה, אבל עדיין תישארו בעמידת שש. אל תיתנו לאגן לעלות למעלה. אגן עדיין נמור, ברכיים מגבולות לרצפה, ברכיים לא נוגעות ברצפה. מצוין, ומכאן אנחנו נתחיל לעבוד רגל לרגל. רגל ימין, עולה למעלה, יורדת, שמאל אפ. גב לרגל פלקס, עקף דוחף לתקרה. המשקל גוף יותר קדימה, משקל גוף על ידיים. להשתדל לא לדחוב את הגוף לאחור. תמשיכו שמונה. שבע. שש. חמש. עוד ארבע. שלוש. שתיים אחד אחרון. סטופ. ברכיים יורדות למטה, ישבה לאחור, צ'יילד פוז. לחזור חזרה לעמידת שש, ולהעביר משקל גוף קצת קדימה. אגן מאוד נמוך, ברכיים אל הרצפה. רק רגל ימין, נפתחת החוצה, נמשכת קדימה וכף רגל נדבקת לרצפה, לנג' נמוך על הברך. יופי, והרגל חוזרת חזרה. נפתחת החוצה, נסגרת ויורדת. מצוין, את אותו רגל, רגל ימין. קודם לפתוח ירך, להרים,
להזיז רגל קדימה, להדביק את כף הרגל לרצפה, להוריד ישבן. ולחזור חזרה, רגל עולה, ירך פתוחה, הרגל חוזרת. מצוין. עוד פעמיים, אותו צד. לפתוח, למשוך, להדביק לרצפה. ולחזור. עוד אחד כזה לאותו רגל. להרים לפתוח. תישארו כאן בלנג' מעולה. תנתקו את הברך האחורית מרצפה, הגענו ללנג' מלא. עם רגל ישרה. הגב מתוח, גב ארוך. נהדר. לאט לאט בואו נתחיל להרים את הידיים, לייצב גוף, למתוח אחורה. ולהתארך קדימה, להניח ברך על ירך. ידיים יורדות. מעולה. ברך יורדת. רגל קדמית, חוזרת אחורה. נסגרת. יש, יש לנו עוד אחד כזה, רגל ימין. נפתחת, נצמדת לרצפה. ברך שמאל מתרוממת, לנג' ארוך. הידיים מתרוממות, גב ארוך וישר. לחזור. ידיים למטה. ברך. ורגל חוזרת חזרה אחורה. גם הישבן לאחור, צ'יילד פוז. מעולה, לאט לאט להעביר את משקל גוף קדימה ולהגיע לפוש-אפ קליל. בטן אסופה, כתפיים מעל שורשים כפות הידיים, מרפיקים מתקפלים לרדת פוש-אפ. להחזור חזרה למעלה, לדחוב לאחור, צ'יילד פוז. ובואו נמשיך. כאן, חוליה חוליה מגב התחתון, תתחילו לעלות, לזוז קדימה, עד שגב יתיישר אוטומטית, כתפיים מעל שורשים כפות ידיים, ומכאן יש לכפוף מרפיקים. עוד שתי חזרות, ואנחנו נחזור לסיבוב הקודם. חוליה זזים קדימה, יורדים, רק זזים קדימה, מחפשים את המצב בין עמידה 6 לפלנק על הברכיים ומחליפים רגל. רגל שמאל נפתחת, עולה למעלה, זזה קדימה, נצמדת לרצפה, ישבן נמוך. ובואו נחזיר חזרה את הרגל למקור. עוד פעם, להוציא אוויר. גב ישר. לקחת אוויר. ולהמשיך את אותו דבר. לשמור על גב ישר, לנסות לא להגל את הגב. ואחורה. יפה מאוד, עוד פעם. אחורה. עוד אחד, להזיז את הרגל קדימה ותשאירו אותה קדימה. הברך האחורית מתרוממת, מתרחקת מרצפה, גב עדיין ארוך. שתי ידיים עולות, גב מתיישר, אנחנו קצת מתקפלים אחורה. להתארך קדימה, ידיים אל הרצפה, ברך האחורית יורדת, הרגל הקדמית חוזרת אחורה. עוד אחד כזה, ירך, עולה, נפתחת החוצה, זזה
חוזרים, ברכיים למטה, ישבן אחורה, מצוין, ויש לנו עוד 4 חזרות עם תוספת קטנה, לזוז קדימה, לרדת פושאפ, לעלות למעלה פלנק, ברכיים נעולות, פלנק צידי, יש? ובואו ננסה עכשיו לנתק את הרגל העליונה. הרגל מתנתקת. להחזיק. רגל זזה קדימה יורדת. ומסתובבים חזרה. ברכיים למטה. ישבן אחורה. עוד 3 פעמים. שאיפה לזוז קדימה. משאיפה פושה. שאיפה פלנק, פלנק צידי נשאיפה, רגל העליונה מתרוממת, נפתחת החוצה, חוזרת חזרה, זזה קדימה למטה, גוף מסתובב, ברכיים יורדות, ישבן אחורה. הנה, 2 אחרונים, אל תיבטרו, רק 2 חזרות האחרונות, יש לנו עוד 1 בכל צד. פושה. לעלות פלנק צידי, רגל העליונה מתרוממת, נפתחת, חוזרת, זזה קדימה למטה, סיבוב גוף, התאוששות בצ'יילד פוז. הנה פעם האחרונה, זזים קדימה, יורדים למטה, עולים פלנק, מסתובבים פלנק צידי, רגל העליונה, אפ, לנתק, להניח לחזור, ולנוח צ'יילד פוז, להירגע, להתאושש, לשחרר ידיים. I'm so goddamn tired of
יופי, להצמיד ישבן לרצפה לשבת, ברכיים כפופות. הנה, סוף סוף הגענו. אני מטה, שחררנו את הידיים, ישבנו כמו בני אדם. הידיים לפנינו, הכתפיים לאחור, הבטן אסופה בפני. אנחנו נשענים אחורה, בגב עגול, להגיע לגב התחתון מקודם. ברגע שמותן נצמדת לרצפה, רגליים מתרוממות. ידיים מחוץ לברכיים. מפה רגליים מתיישרות, יורדות למטה. חוזרות חזרה למעלה, מתקבלות עד 90 מעלות. ולאט לאט תתחילו לעלות, קודם גוף מתרומם. לשבת זקוף. נעולה עוד פעם, להגיע לגב התחתון. לאט לאט להתחיל להתרחק מהרגליים. להצמיד מותן לרצפה, לנתק רגליים. הרגליים מתיישרות, יורדות למטה. חוזרות חזרה, מתקבלות פנימה. עכשיו הגוף מרים אותנו. למתוח ידיים כמה שיותר קדימה, לשבת, ועכשיו לקראת הסוף להרים ידיים למעלה. מצוין, עוד 6 פעמים, לעגל גב, לאט לאט לרדת. קודם גב התחתון נדבק לרצפה, רגליים עולות. רגליים, דחיפה קדימה וירידה למטה. עלייה. הגוף עולה למעלה. הרגליים יורדות, ידיים מתיישרות לתקרה. 5 פעמים האחרונות, גב תחתון, גב האמצעי, גב עליון, להגן, לנתק. ליישר, להוריד. להרים, לקפל, עד 90 מעלות. ולמעלה לעלות, לחזור, להרים ידיים, ליישר גב. 4 האחרונים, יורדים לאט. לא לעצור את הנשימה, כל הזמן לנשום. נשארו לנו 3. ליישר, לדחוב, לרדת. להוציא אוויר, לעלות. ליישר גב. 2 אחרונים, להגן. לאט לאט להתקרב לרצפה, לנתק רגליים. הרגליים פוש ולהוריד. להרים ולמשוך ולעלות. הגוף עולה מקודם, התנועה הראשונה היא מגוף, לא מרגליים. והנה, פעם האחרונה. לעלות. לשבת זקוף. מצוין, ידיים יורדות למטה. קצות האצבעות אל הרצפה, להישען אחורה. גב תחתון טיפונת עגול, אבל בין חזה מורם. רגליים בפלקס, ורגל רגל אנחנו עולים. ימי, יורדים. ושמאל. תראו את הכתפיים, הכתפיים נפתחות כמה שיותר אחורה. אנחנו מחזיקים את עצמנו בזכות בטן וגב, לא בזכות הידיים, לא להישאר על ידיים. להוציא אוויר, למשוך את הירך לגוף, לנסות להיגרר ברך לאותה כתף. ארבע חזרות. 4 3 2. שתי רגליים עולות, נלטק, ידיים מתחת לברכיים, רגליים קרובות לגוף. לאט לאט להתחיל לעגל גב, רולינג לגב.
לרדת ולחזור חזר לשבת קו ישר. עוד פעם להגן, להתגלגל ולחזור לשבת ישר. עוד פעם קו עבור. מצוין, עוד חמש. עוד ארבע. עוד שלוש. רגליים קרובות לגוף. שתיים אחרונים. עוד אחד. לחזור לשבת. ידיים לפנינו, רגליים פלקס. מצוין. רגל ימין מתרוממת. אנחנו נשענים אחורה, רגל ימין מתיישרת קדימה, שכמות באוויר. למשוך את הירך לגוף ולהניח רגל חזרה למטה. אותו צד ועוד פעם ליד, רגל ימין עולה. לדחוף קדימה להצמיד מותן לרצפה. למשוך ולהניח פעמיים לשמאל באותו קצב. שמאל, לרגל, לעלות למשוך, להניח, עוד אחד לשמאל, 1, 2, 3, and 4, ימין שמאל, מהר יותר, רגל לרגל, 1, 2, 3, ורגל שמאל, להרים. להרים כפות רגליים פלקס, עוד פעם, פוש, מצוין, פוש, להרים, לדחוף, להרים, לדחוף, עוד ארבע, ארבע, פוש, יפה מאוד, שלוש, פוש. שתיים. עוד אחד. מעולה, ידיים מתחת לברכיים, להתקרב לרגליים ותרולים לייקבול. להתגלגל אחורה. לחזור לשבת בגב ישר. עוד פעם, להגל. להתגלגל. תמשיכו. עוד חמש. עוד ארבע. שלוש חזרות האחרונות. שתיים. אחד אחרון. לשבת, להישאר, ידיים מאחורי הגב, כפות ידיים החוצה, כתפיים אחורה, רק למתוח את הגב, למתוח כתפיים, למתוח בית החזה. מצוין, לקרב את הישבן עוד יותר לעקיבים, שתרגישו את המתיחה בכתפיים. הכתפיים זזות אחורה, סנטר נכנס פנימה. בואו נחזיר חזרה את הישבן למצב הניטרלי. רגליים נשארות ומתוחות. מעולה, רגליים צמודות. יד שמאל מחוץ לכף רגל ימין, ולמתוח את יד שמאל קדימה. יד ימין נפתחת. עולה למעלה, חזה מסתובב החוץ. להישאר שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, יד נסגרת חזרה, כפות רגליים פלקס, ליישר את הגב ולנסות לגעת בקצות הדיונות, ללא לעגל גב. הכל ישר, הכל זקוף. סנטר נכנס פנימה, קודקוד של הראש מושך למעלה.
שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, מצוין, רגליים חוזרות למצב הפוינט, ואנחנו מחליפים ידיים, יד ימין מחוץ לכף רגל שמאל, יד שמאל נפתחת, חזה נפתח גב. מעולה, לחזור חזרה, לשנות את הרגליים לפלקס. עוד פעם לנסות לתפוס את הבעונות. לשחרר, לכפוף ברכיים להצליב רגליים. לעבור לעמידת שש. מעולה. להזיז ישבן אחורה, לפסק ברכיים קצת. מעולה, מכאן לעבור לעמידת שש, ומעמידת שש לדאון דוג. תוציאו אוויר, ישבן עולה למעלה. יד יד, לזוז אחורה, להתקרב לרגליים. ובגב הגול, לעלות למעלה, להתארך, להתיישר. שאיפה ארוכה, ידיים מתרוממות. כפות ידיים נצמדות אחד לשנייה, יורדות למטה לאמצע החזה. ומה זאת אומרת? פיניטו לפילאטיס, סיימנו.